אמרו לנו שם יש זיתים, שם מקום טוב, יהיה בית, אפשר לחיות שם. ותאספנו 14 חברים ובאנו להנה, ראינו באמת, רימונים יש, זיתים יש, אבל מי כותב את זה? מה אמרו לכם על ההיסטוריה של המקום? על ההיסטוריה, על המקום שלנו לא אמרו לנו שום דבר. שם אמרו לנו זה שם רבי יהודה הנשיא יש. על המסעודה לא ידענו בכלל, אחר כך אנחנו ראינו את זה, את המסעודה. זה מקום דווקא היסטוריה, מקום קדוש. שם היו, המסעודה הזאת, שם היה סנהדרין, ושם זה רבי יהודה הנשיא. איפה את אמרת? שם זה רבי יהודה הנשיא. כל שנה באים מתל אביב, מחיפה, בכל מקום את אלו הדתיים, באים עם אוטובוס מיוחד. באים שם ומתפללים, רוקדים, מתפללים, ובלילה גם כן, לא ביום, בלילה גם כן באים רוקדים שם. על הקבר שלו? על יד הקבר, כן, על יד הקבר, ועד 12 בלילה, רוקדים שם. אתה אוהב את המקום הזה או לא? אני אוהב מאוד, נורא. אני התרגלתי פה, אם נותנים לי תל אביב פה, אני לא יעזוב את המקום הזה. אני לא יעזוב. בין נצרת של הגליל לטבריה של העמק יש מושב עובדים ושמו ציפורי. כמה עשרות בתים, עצי זית ורימונים, ערוגות ירק, שדות וכלבים נובחים. מקום רחוק בצד הדרך. הערב חוגגים כאן 30 שנה. יופי, שיש עם ציפורי. מדברת עברית? קצת. רק יידיש? יש את הישיבה. למה? דברת. דברת? Hoi, we fotograferen, er moet nog nemen bij de televisie. Apartheid. הנה, דרום אפריקה. הרבה זוג צעירים. בבקשה? זה טוב שיש צעירים. בטח. פרוגרסיert. דort פרוגרסיert. הכל טוב. הזקנה דיברה על עתיד. צריכים להתקדם, כך אמרה וחזרה לשבת בפתח ביתה, מתבוננת בזמן החולף. חיפשנו את הצעירים. אמרו לנו שנמצא אותם בבית התרבות, עושים חזרה. 3, כולם מרוכזים. 3, יופי של פרצופים. 3, 4. יגדל, ועוד איך יגדל. אני אתפוס כאן את כולם. אז מה עם החדשים? תגידו נו מה עם החדשים? הרי נגמרו היסוסים. שמענו שלציפורי אתם מצטרפים. אז תעלו גם כן לבמה, ותצטרפו גם כן לתמונה, ושיהיה לכם בהצלחה. עמדנו מרחוק והסתכלנו מבעד למעטה העדים הכחלחל. פעם, מזמן, הייתה כאן עיר גדולה, מוקפת חומת אבן ומגדלים,
היו בה בתי מדרש ובתי כנסת, וברחובותיה היו מתהלכים תלמידי חכמים לצידם של שרים רומיים וזונות כנעניות. היו לעיר הזאת 3 שווקים, אולי יותר, עברו בה סוחרים עתירי נכסים ושפחות כושיות ועבדים, וישב כאן בית הדין העליון של אז, הסנהדרין של רבי יהודה הנשיא, חותם המשנה. העיר הגדולה הזאת איננה עוד, היא חרבה במלחמות. על חורבותיה בנו כפר ערבי שחרב במלחמות, ואחר כך באו הנה עולים חדשים שחיפשו מקום לבנות בו בית, מקום שיהיה נעים לחיות בו. כמה שאפשר. כמה שאפשר. אבל הכל אתה עושה לבד. לבד. בלי פועלים. קמתי ב5, בדיוק, לא, ב4:30, לשתות קצת קפה, אחר כך לעבודה, ב11 גמרתי. הלכתי לסחניה להביא לחם. מרכזה, טלפון! אתה נשאר פה עוד בבית הערבי? אתה לא רוצה לעזוב? איפה אני הולך? תראה איזה נוף. תראה איזה נוף. איפה אני אלך? כמה פעמים באו הסוכנות? לא, אני לא הולך. ביקשו שתעזוב? כן, לעזוב את זה. בית חדש. אמרתי, תמנו לי פה בית. יש לי שטח, אני מוכן לעזוב את זה. זה הבית הראשון שהגעת אליו? הבית הראשון. היה לי פה חדר אחד, רק את הזה היה לי. אחר כך לקחתי את זה. תיקנתי, עשיתי. הכל לבד. כמה אנשים באתם הנה כשהגעתם? ומתי? הגענו, היה 14 משפחות. בתוך חודש עזבו את 10, בערך 10, נשארנו 8. הבולגרים והטורקים היו, הרומנים לא היו. בסוף, אחרי חודש, התחיל לעבור עלייה מרומניה. עבודה היה ככה, לנקות כוסים, לנקות את בתים, עכברים. עכברים, זה מה שהיה. הסתדרתם עם הרומנים כשבאו? ואני הייתי הטבח שלהם. אני הייתי הטבח שלהם לעשות אוכל. ואשתי ביחד. שלום. אשתי. שנה טובה. שנה טובה, מה שלומך? ברוך השם, עובדים. תמיד. רק אישה יחידה הייתה פה בין בואנה. הבחורות לא היה. אני לא יכלתי להשתלט על האוכל. לא היו עובדים, היו הולכים 2 שעות, היה אוכל. זה העבודה שלהם היה. זה היה רגע אחד, אוכל ב-12, ב-1, בבוקר, ב-8, ב-7, טוב. הם באים ב-10, איך אני אסתדר אוכל? איך אני אסתדר אוכל? איך אני אסתדר? תראה. בתקופה הזאת, מה אני אגיד לך? בנג'ו. תיקח החמוצים, לא צריך? מרקדה, בלדינו, פירושו קנויה. פעם כשהייתה ילדה היא חלתה מאוד והחליפו לה את השם, שהתחלף גם המזל. לאורנלדס הייתה מסעדה גדולה באיסטנבול. כשהגיע לציפורי, נהיה לטבח של הקבוצה, והנהיג כאן שעון מיוחד במינו, שעון ריח, ולא סתם, כזה עם תאריך. לפי ריח התבשילים של אורנלדס, יכולת לדעת איזה יום היום ומה השעה. אם הוא לא בבית החדש, אתה יודע איפה הבית החדש שלו? לא פה. מהסרחניה לרדת, כן. זה החדש, כן. הוא גר פה, אבל אני לא יודע אם הוא נמצא פה, אולי בבית החדש. הוא בא אצלי אתמול וביקש לי אם הוא יבוא, תגיד לו שיבוא אצלי. בסדר? בסדר. הנה 250. תודה רבה. יש עוד עבודה. יש עוד עבודה. להתראות, תהיה בריא. אבל היום אורנלדס הוא מושבניק לכל דבר, עם הרבה גאווה בחקלאות. זה הרפת
שהיה לי פרות פה. זה הרפת שהיה לי פרות פה. 25 שנים חלבתי, 8 שנים חלבתי ביד. לא היה חשמל, חלבתי ביד. ואחרי כך היה חשמל, 20 שנה, 23 שנים עם חשמל. היה לי פרות פה. בתוך המחלה מכרתי את הפרות והתחלתי לעשות דברים אחרים, מטה, ירקות, כל מיני דברים. Nilo, așteaptă-mă că viu! Bun, vino mai repede! גל נוסף של מתיישבים הגיע ב-1950. היו אלה יהודים מעולי רומניה, אנשים כמו מינקה או שמילו, אנשים שהביאו עמם תרבות אחרת והפיחו במקום רוח חדשה. טנגו, גם ואלס, גם שרלסטון, גם פריניסה, גם סרבה, סרבה ברומנית. Mata eu șomea muzica, teke o serie cu dische. Eze ești teke o... Berliman, am cântat din vioare. Mata ea בבית ספר, גם איך קוראים זה? כינור? לא, כן, כן. מוזיקה. ויואר, לא יודעת איך אומרים. כן. כולם. עכשיו אתה הכנת קטע לחגיגות ה-30? כן, בטח. מה הכנת? Jesus. Ce ai făcut la Hagigaua de 30 de ani? Arată recutim. Ricudim, dans. Recutim. שמילוביץ' הכין את הפרימיצה, הריקוד מן הפולקלור הרומני. תחילה ניסה אותו עם אשתו. אחר כך קרא לביתו וגם איתה זה לא הלך. לבסוף בחר באחת מבנות הכפר ובסופו של דבר נותר לבדו עם הפרימיצה, עם הקצב. בן 75 ועדיין מלא מרץ, איש שחלם להיות רקדן, מוזיקאי, שחקן מפורסם, הוא עדיין לא ויתר לחשו לנו, עדיין חולם על זה לפעמים. מה אתה הכי אוהב בעולם? Ce-ți place mai mult în lume? אני יודע. לרקוד? עכשיו, Lircod, zice să dansezi. כן. איפה יש חתונה, איפה יש așa, אני לא אוכל, לא שותה, רק דאנס. Lircod. רק ריקודים.
אבל אני אין לי כוח, הוא רוקדת מהר. מהר. אני רוצה יפה מאוד. ואת נותנת לו לרקוד עם אחרות? למה לא? מה, אני לא מפחד. ברוך השם, 42 שנים אנחנו התחתנו. ולא מפחדת. את לא מפחדת שמה? של אולי הוא רוקד עם משהו אחר. אני לא מפחדת. אני מכיר. זה נכון מה שהיא אומרת? אולי. אבל שמילו הוא מדור אחר. 30 שנה בארץ והרבה לא השתנה אצלו. העברית, המנהגים, החלום, אולי מפני שלא רצה שישתנה. כשאנחנו רצינו לבוא הנה, אז סבא שלי אמר שבשום אופן לא נבוא. סבא שלי ישב בבית סוהר עם אחד מהמנהיגים הגדולים של ציפורי, מראשי החמולות. והוא אמר שהם מאוד מאוד חזקים ופעם הם יחזרו הנה. הערבים? הערבים, כן. שהם לא יוותרו על המקום הזה, זה היה מקום יישוב חזק וגדול. המקום נותן לך השראה לגבי מה שאת עושה? המקום מאוד יפה, הנוף כאן מקסים. בכלל לא ציפיתי לראות מקום כזה יפה, מבחינה ארכיאולוגית אתה יכול למצוא כאן הרבה דברים. בחורף כאן יש פרחים שבשום מקום בארץ לא תמצא כבר, כי לא טיילו כאן ולא כתפו כאן. אם זה נותן השראה, לא יודעת. התחלתי לפני זה ואני אמשיך הלאה. גדל ועוד איך יגדל. אני אתפוס כאן את כולם, אבל כמו שאמרת ואני מבקשת... זה שאני אחזור על זה, אני עכשיו... אתה יכול, בסדר, אז תעמוד לך בצד. קצת מוזמן על מה שקרה. טוב, אני מקווה שתתגבר על זה. חבריה, אני מבקשת מכולכם, דסי, אני מבקשת... במסכת החג של ציפורי מצאנו כתוב: כל דור, אפילו הוא מדמה שכולו מחר, שורשיו נטועים עמוק בדור האתמול. כל אחד זוכר... ציפורי ידעה הרבה משברים וגלים של עזיבות עברו על היישוב. הצעירים, בניהם של הטורקים, הבולגרים והרומנים שנולדו וגדלו כאן, התלבטו אם להישאר בכפר כחקלאים או לעזוב ולנסות משהו אחר. חלקם עזב, חלקם חזר והביא עמו חברים חדשים, צעירים, משב רוח מרענן. אתה נשאר במושב, אתה לא חושב לעזוב? אני לא חושב לעזוב. ציפורי זה הבית שלך. ציפורי זה הבית שלי, אין ספק. ראיתי שאתה בונה שם בית חדש. אם בונה בית חדש, נעבור. בשלב זה צריך שייבה בשביל לגור שם, אבל בשלב זה מכינים את הבית, מסדרים אותו. ברגע שנתחתן, ניכנס לגור שם. שייבה זה להתחתן? שייבה זה להתחתן. לא, אבל אין ספק שהחיים פה נהדרים, כן? גם בציפורי וגם בחיים במושב בכלל. אז זהו, פה נראה את המקום, פה נראה את העתיד. איך זה קורה שהמבוגרים יותר לא מתעניינים כל כך בארכיאולוגיה, בהיסטוריה של המקום, ודווקא הצעירים נחפשים? כשהגעתי לפה, חבר'ה בכלל לא הכירו את המקום, לא הכירו איפה הם גרו, הם לא ידעו מה נמצא מסביבם. ועכשיו קצת מתחילים להתעורר, אבל גם כן, זה לא התעוררות של אנשי המקום כל כך, גם צריכים לבוא, להערכתי, לבוא מבחוץ. הסתובבו, כי בטוח יש פה הרבה מה לראות והרבה מה ללמוד. אין, אתה מבין, שום דבר, אין פיקוח, אין השגחה. לא צריך כל כך את ההשגחה כמו שיבואו ויתרמו יותר, אתה מבין? גם למקום וגם בכלל. אתה אוהב את ציפורי? אני אוהב את ציפורי, כן. גם כמקום וגם כחיים, אמרתי את זה כבר קודם. מקום נהדר. מקום מדליק. מכל הבחינות. מדליק. אין ספק.
Séforis, si pensa che sia il paese di Sant'Anna, dove abbia vissuto Sant'Anna, e sulla casa di Sant'Anna si è costruita un'antica basilica del XII secolo, come dicono, basilica bizantina. Difatti i resti sono ancora, si vede benissimo dai resti, le 3 navate, e si è conservata questa cappella con un quadro che rappresenta ancora Sant'Anna con San Gioacchino e la Madonna, Miriam, la piccola Maria. Si dice anche, dicono che è importante Séforis perché vi era un'antica sinagoga con la scuola del Talmud. Difatti sono rimasti questi resti mosaici che si sono trovati fuori di questa cappella e sono stati riportati dentro per conservarli meglio. Questo è tutto quello che sappiamo di Séforis, che posso dirvi così alla meglio. Il resto da testare non saprei come testarvelo io. שנה במקום עם היסטוריה בת 3,000. מה זה? מה כתבת? זה אני כתבתי בדיוק כמו פרק. הזמן הזה אין פרק, זה מבשלים עם ביצים בפנים, עם זה בצל, כן. בצל עם ביצים, אולי בצל מתוקן בפנים, אחר כך. זה גודל בר? כן. זה בר. זה חמוש. טעים. טעים, בטח. אתה אמרתי, אמא שלך מבשלת, בשביל זה אני נותנת. אתה רואה איזה הבדל בין ההשקפות של הצעירים, מה שהם רוצים היום מהמושב, מציפורי, לבין אלה של הדור הקודם? כן. אתה מרגיש פה בציפורי? אני חושב שיש הבדל. מי שגדל במושב הוא לפי דעתי פחות מצפה לעזרה מאחרים וסומך יותר על עצמו. קיצור, הוא בונה את המשק לפי הוא בונה את המשק במו ידיו, בוא נגיד ככה. מי שבא מהעיר או מבחוץ מצפה להרבה עזרה כספית וכל המובנים. זה ההבדל המשמעותי ביניהם. זה פער הדורות? רק בא והולך למזכירות, תן לי, מאיפה? יש לא יש פטריוט. אתה פטריוט? אני לא, אני אומר ככה, אני למקום איפה הולך, אני בספוניק מה דוב פלוקון כן, אני מתרגל על המקום, איפה, הבעלי אומר שהוא מתרגל על המקום, ואנחנו, הוא אומר, עבדנו עם לב, עם אחווה, זאת אומרת פטריוטיזם, אבל הם לא רוצים לעבוד, והוא חושב שזה לא פטריוטיזם. זהו, ואני רוצה להגיד עוד משהו, שאם לא היו החגיגות של 30 שנה של ציפורי, אף אחד לא ידע מציפורי, גם אתם לא ידענו, וההזדמנות הזאת, ציפורי אולי יוצא קצת על האור ויודעים על ציפורי משהו. חשוב לך שידעו על ציפורי? חשוב לי שיודעים על ציפורי, למה לא? למה שציפורי יהיה קצת ככה לא ידוע? ואני שמח שאתם באתם, אני לא יודע בשביל שלי, רואה בשביל חברים, הכל משהו יש פה, חדש, לא חדש, רוצה בשביל מושב לא בפנים. כן, אנחנו רוצים שיהיה מושב... צריך מושב הולך למעלה, צריך מושב הולך למעלה. לשמוע חלילית ברוח החופשי ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש נהיר, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכיף, לשמוע חיים ברוח החופשי ולהתחיל מבראשית. לקום מחר
Sí, le iba a mercar glida, no hubo glida. ¿Y cuáles los mercates? Chocolate. ¿Qué ofreces bueno? ¿A las 2? A las 2. Así es bueno, que no se peleen. No, hoy no las vi. No fui por allá, no fui a andar. Más tarde. Más tarde. No las vi a ellos. ¿Cuál es tu mano ahí? Automóvil pasa, parece. Esto parece. Que no sea juego. No, automóviles. Es tractor que está en a cortar hierba. La otra semana yo hubo juego aquí. Ya sé. ¿De qué no comes? Come. Ya estoy comiendo, tú comes.